הקטע הזה שאתה הולך למסעדה, פתאום מגיע לך איזה שף, יושב לך על השולחן, מתחיל לספר לך על המנה. מה אתה בא לי? מה אתה רוצה ממני? אני יושב כזה, פתאום בא לי איזה שף, שלום, אולי אתה רוצה לשמוע על הסטייק שלנו. אמרתי לו, לא, תודה. יופי, בוא אני אספר לך. בוא תשמע, זה סטייק מיוחד, זה סטייק שמשרין אותו שבוע ימין במרינדה. אמרתי לו, יופי, תודה. אחרי שמשרין אותו שבוע ימין במרינדה, שמים אותו בתבלין מיוחד של העורב. אמרתי לו, מה רוצה ממני האיש הזה? אחרי זה משרין אותו עוד שבוע ביין. אמרתי לו, בלי, תן לי לאכול. טוב, אני תואם את הסטייק, אומר לי, נו, איך הסטייק? לא יודע, סטייק רגיל. ונכון, זה לא כמו בדרום אמריקה. אז מה זה? זה קניתי בסופר, אני רק סיפרתי לך, מה קרה לך?